היי חברים, כאן שמרית מ-ADHD Shop. רציתי לספר לכם שחזרו למלאי הספרים, המסע לשדונזיה, שזה ספר ילדים מקסים שכתבה אותו פסיכולוגית אפרת מעיין. יש בו בעצם סיפור שהוא סיפור פנטזיה לילדים, שדרך הסיפור הזה אנחנו בעצם ממש מפתחים שפה שלמה של עולם הרגש במשפחה. זה ספר מצוין גם לאנשי מקצוע, להורים, מורים ומטפלים, ויש בו גם פעילויות בעקבות הסיפורים. בסוף כל פרק יש לכם הצעות לפעילות. זה בעצם כלי מדהים לויסות רגשי, והוא מאוד מאוד מומלץ. לספר יש גם מוצרים משלימים, יש את הקלפים הטיפוליים, ארץ יצורי הנפש, ואת היומן, המסע לשדונזיה. ואת כל אלה ועוד הרבה מוצרים אחרים תוכלו למצוא באתר שלנו adhdshop.co.il. ביי.